ואני פה עם היי ג'י גיימס איי-אל, תגיד שלום. איפה התיבות כאן? מה? אין פה תיבות. אין מה? אין תיבות כאן בשרת הזה. כן, בהתחלה אין. פשוט זה נושא חדשה. בשמונית, אני רואה אותך במיינקראפט כרוח. כן, הוא רואה אותי כרוח, ולי יש פאקינג אקס מדיימונד, ואני לא הולך לוותר על זה. ולי היה בסיבוב הקודם אקס דיימונד, סתם לא. איזה צחוקים. אם אתם לא מכירים פליי גוד, איי-אל היום בבוקר עשתה לי גימבווי, איך שלא קוראים לזה, גימבווי, והוא לא צילם על זה. what the fuck, איך צרח. גיבמווי, אבל מפחיד, אפשר להגיד. what the fuck, איך אני צרחתי, אמא שלי כזה, מה אתה עושה? למה אתה צריך? למה אין פה תיבות? מתחילים. לך אחורה. אין פה תיבות. אני לא רואה אותך בקושי. לך אחריי. אני יודע איפה יש כאן צ'סטי. לך אחריי. אתה רואה אותי? רגע. יש לי בוץ מיליון לתתך. אני לא צריך בוץ מאור. אני מחפש אותך, חכה. בוא לספאון. אתה ספאון? שאתה לא רואה אותך, אני רציני. יש כאן כוך למעלה. יש! ספונסור! הרגתי מישהו. חשבתי ש-VIP. אני מחכה לך בספאון. יש לי איירון אני אדבר איתך. אבל יש לי אקס מדיימונד, ואני צריך משהו אחר. למה אתה מרביץ לי? ואתה? כן. אופס, מצטער. אני אל. אתה רואה אותי? בקושי. טוב, יאללה, בוא. סליחה, אני מצטער. לא ראיתי את השם שלך. אין לי אוכל, אין לי כאן אף אוכל. זהר, אני מגן עליך, אל תדאג, יש כאן אנשים, בוא. אני לא רואה אותך. שיט, אני רואה את מישהו. תברח, אני ארוג אותו. הוא יש לי סיפי דומה לזה. לפייגו לאלמוג. אני אבוא להרוג אותך? אני הרגתי. הנה עוד מישהו עם אקס מדיימונד. יש לי שתוכל תקי. קח אוכל, בוא, איפה אתה? אני כאן. קח אוכל. תודה. תודה על פוטטו. זהו, החיים שלי מלאים. שיט, הורגים אותי. הרגתי, אני יכול להביא לך אקס מדיימונד. מה? רוצה אקס מדיימונד? כן. בוא. זהר, ברח. שיט. ברח. לא, יש לי שתי יררות. גם לי. אני לא יודע איזה כיף, דקה, חכה לי איפה שאתה, יש שם כיף. אוקיי, אני מגן פה עליך. יש לי שתי חיים. יש 3 סטייקים. וגזר. אני לקחתי אותו, אוקיי? דקה, אני בינתיים רגע אוכל את האופנים. רגע, חכה לי, אני יכול גם סטייק, כי אני מביא לך אקס מדיימונד. דקה, אבל שיט. זה נעלם לי, בחזר לכל שם חזר לתוך הקשור. חכה, קח את האקס מדיימונד. דקה, איפה אתה? אני מחכה לך איפה ש... אני רואה אותך, חכה, אני רואה אותך. קח. זרקתי. הנה, קיבלתי. תודה. רגע, אין מצב שאתה עכשיו הרסת VIP או משהו כזה. הרגתי VIP, נשבע לך. וואו, אתה מלך. אבל לא, אני פעם אחת
הצלחתי להרוג שני והייתי בבת אחת. מי שהתחיל להרביץ לי בא אליי. מי? מי שהתחיל להרביץ לי, רק השאלה היא איפה אתה? אני פה, אל תדאג, אני לידך. טוב. יאללה, יש עכשיו בדיוק קסטים, יש עכשיו קסטים חוזרים. הלכתי להביא את האוכל. גם אני גם הולך לתיבה. שמתי לנו קייק. יופי, אני רואה. תשים. שמתי. לא שמת. שמתי. הנה יופי, אכלתי. אני בודק אם יש קרנצ'ס. החיים שלנו מלאים, יאללה. החיים שלי לא, אבל זה לא חשוב. יאללה, הלכתי כאן להרביץ כאן עכשיו אני הלכתי להשיג לעצמי כאן אקס מהיום. וואי, זה הולך להיות המשחק הכי טוב, אבל בטוח שאנחנו מפסידים. לא, אקס מדיימונד יותר חזק, אקס מדיימונד יותר חזק. כן. יש לי עוד קייק. ממש 4. יופי, החיים שלי מלאים. החיים שלך מלאים? יש לי דיימונד! איפה? יש לי דיימונד לתתך! קח אותו, תשמור אותו אתה. יש לי גם אקס מהיום לתתך. כמה דיימונד יש לך? 1. אז מה אני צריך את האקס מדיימונד אם יש לך דיימונד? יש לך גם דיימונד, כי אם יש לך, אז אני יכול לתת, רק אתה צריך לתת לי את הדיימונד שלך, ואז הייתי יכול להכין לנו זה דיימונד סורד. אולי שיט, יש כאן מישהו. עכשיו אני רואה אותך! אתה רואה אותי? כן! יופי. אני רוצה אחריו. היי. יאללה. אני רואה אותך, יאללה, בוא נלך לתפסח את הצבורה. שאני הייתי אומר, כוסתום בביצים, שנינו עליך. תלחם נגדו, מצאתי תיבה. עם 3 איירון שמישהו לא ייקח. אני הרגתי, דקה, עוד דקה אחת נותרה, יואו. הרגתי אותו. הדברים שלך. הנה, הדברים שלך. אני לא צריך. חוץ מהנעליים. תביא את האוכל קצת. יאללה. רוצה... למה, אין לך חיים? יש לך זה? מה? אני הלכתי להתלבש כמו איזה זה איתי. לא, תחזיר את הקסדה מהאיירון, זה יותר חזק. טוב. יש לי את הקסדה מהאיירון, הנה. תשים אותה. למרות שאני לא איירון כזה. לתת לך קסדה מהאיירון? לא, אני לא צריך. הנה, אני אתן לך, הנה. הנה, בוא. אוקיי, לקחתי. שתמש אבל באקס מדיימונד. וואי, אתה מאמין, אנחנו מצלמים רק 8 דקות. וואלה. אף אחד לא יתקרב אלינו בחיים. היי, מצאתי תיבה. יש שם מישהו פול סט גולד. לקחתי סטיק בשביל אם נמצא עוד דיימונד ואתה תכין לעצמך חרב. זה מקום דיימונד סוד, אבל אין מצב שאנחנו כבר נמצא עוד דיימונד ואחר כך נצטרך ללכת שם לספאון. טוב, גם ככה עוד מעט עולים למעלה, אז בטוח לא נמצא דיימונד. עוד פעם עולים לדיימונד. כן, נכון. החיים שלך מלאים? כן. עולים למעלה. עולים לדש. זהר, אני מגן עליך. איזה נוב! הוא עושה לי פול גולד. אני יורד. אני מלא. אני רואה הרגו אותי! לא יודע. אני עדיין חי. נו. מישהו עומד להרוג אותי. ניצחתי. ייי. טוב, יאללה, מי שאהב את הסרטון, תנו בסאב, תנו בלייק. אני הייתי איתן וכאן היה אלון. הייתי גיא חייל.
יאללה ביי.